هم نولتو ואת לא הודעת לי. אני רק... אני לא יכולה להחזיק אותם אצלי רק עוד כמה ימים. בבקשה, הם צמד. הם הולכים ביחד. בעלי אמור לחזור מחר, גברת ג'ונסטון. אני חייבת לקבל את התינוק שלי. אנחנו עשינו הסכם. עסק. יותר טוב. יותר טוב שתראי את מי משניים את רוצה. אני כך... לא, אל תגידי לי, רק תקחי אותו. קחי אותו. Come.